שלום, שמי ליאור, ואנחנו הולכים ללמוד היום משהו חמוד מאוד באקסל שנקרא טקסט לעמודות. טקסט לעמודות זה האייקון הזה שאני מסמן עכשיו עם העכבר, הוא נמצא תחת הטאב של נתונים. וטקסט לעמודות זה למעשה פיצול עמודת טקסט אחת לעמודות מרובות, שאנחנו עכשיו הולכים להדגים ולראות בעצם במה מדובר ואיך עושים את זה. פעולה מאוד מאוד פשוטה ויכולה מאוד מאוד לעזור לכם. אז לצורך הדוגמה נכנסתי לאתר של כנסת ישראל לרשימת חברי 120 חברי הכנסת היקרים שלנו והעתקתי את הרשימה הזו, פשוט עשיתי בחר הכל קונטרול A ואז קופי פייסט והדבקתי את הרשימה אל קובץ וורד. אז הנה יש לי כאן קובץ וורד שכל שורה מכילה את שם המשפחה של חבר הכנסת, הרשימה מסודרת לפי א'-ב', כמו באתר שמופיע באתר הכנסת. אז קודם כל שם המשפחה של חבר הכנסת, אבו שחאדה, סמי, אחר כך המפלגה שאליה הוא משוייך, הרשימה משותפת, הטלפון וכתובת הדואר האלקטרוני שלו, כנ"ל כל חברי הכנסת, כל 120 חברי הכנסת, ש... מתוך האתר, נמצאים לנו כאן ברשימה. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לקחת את הרשימה הזו, שכמובן כל שורה היא שורה טקסטואלית, ואנחנו רוצים להפוך את זה לטבלה. לא רק שאנחנו רוצים להפוך לטבלה, אנחנו גם רוצים שיהיה לנו עמודה נפרדת של שם המשפחה, שם הפרטי, המפלגה, הטלפון והמייל. אנחנו צריכים את זה לצורך השימוש שלנו. זה, לקחתי כאן לדוגמה את 120 חברי הכנסת, אתם כמובן יכולים לעשות את זה על כל רשימה אחרת. אז בואו ניקח את הרשימה הזו כמו שהיא, ופשוט נעשה לה בחר הכל, קופי, קונטרול C, ונדביק אותה לאקסל, קונטרול V. אוקיי, אז הנה, קיבלנו בכל שורה, למעשה הכל נמצא תחת שורה E, אנחנו, למי שכבר מכיר, אז אנחנו יודעים, הכל למעשה נמצא אצלנו תחת שורה E בגיליון האקסל. אז עכשיו אנחנו רוצים להפוך, להשתמש בפונקציה שנקרא טקסט לעמודות, פיצול עמודת טקסט אחת לעמודות מרובות. אז שימו לב שבין השם למפלגה, למספר הטלפון, לכתובת הדואל, יש לנו מפריד פסיק. שזה משהו שאנחנו נשתמש בו, והוא זה שישמש אותנו על מנת ליצור את העמודות. ונלחץ עכשיו על טקסט לעמודות. אוקיי, נפתח לנו האשף הזה. האשף הזה מכיל שלושה שלבים, אנחנו נמצאים בשלב אחד מתוך שלוש. בשלב הראשון, באשף הטקסט, אנחנו צריכים לבחור את סוג הקובץ המתאים לנתונים שלך. במקרה הזה אנחנו משאירים את האופציה מופרד, תווים כגון סימני פסיק, סימני טאב, מפרידים בין שדה לשדה, זה כמובן מה שיש לנו במקרה שלנו, פסיקים וטאבים ורווחים שמפרידים בין שדה לשדה. רוחב קבוע היינו בוחרים אם השדות היו מיושרים בעמודות עם רווחים בין שדה לשדה, במקרה שלנו מופרד היא האופציה המועדפת עלינו. אז בואו נלחץ על הבא. וכעת, כפי שאמרנו, הגענו לשלב 2 מתוך 3. בשלב הזה אנחנו צריכים לבחור מה למעשה מפריד. אז כפי שאמרנו, יש לנו פסיק שמפריד בין השם והשם המשפחה, אז יש לנו את המפלגה, עוד פעם פסיק שאת מספר הטלפון, פסיק את כתובת המייל, ולכן המפריד שלנו יהיה פסיק. ושימו לב לתצוגה המקדימה של הנתונים שיש לנו עכשיו, אנחנו מקבלים למעשה טבלה שבה יש לנו את שם חבר הכנסת, שם ושם משפחה ביחד באותה שדה. היה פסיק, אז זה הפך להיות עמודה של שם המפלגה. היה פסיק, ולכן עכשיו גם אנחנו מקבלים את מספר הטלפון שלו. ובעמודה נוספת, קצת קשה לראות את זה כאן, בעמודה נוספת אנחנו מקבלים גם את כתובת המייל שלו. אז פסיק במקרה שלנו הוא המפריד בין העמודות לעמודות. תכף אנחנו נחזור לטבלה הזו ונראה איך אנחנו גם משתמשים ברווחים. אוקיי, אז עכשיו בואו נעבור לשלב הבא.
שזהו למעשה שלב 3 מתוך 3. במסך הזה אנחנו צריכים להגדיר עבור כל עמודה מה יהיה למעשה תבנית הנתונים. אני מציע לכם להישאר תמיד על כללי, כי כללי מכיל גם מספרים וגם טקסטים. אם תבחרו טקסטים, טקסט, אז למעשה אם הנתון יהיה מספרי, אז אתם לא תוכלו להמיר אותו אחרי זה אם תרצו לעשות חישוב של אותה עמודה. לכן המלצה שלי תמיד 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 במקרה הזה להישאר על כללי. אם יש לכם תאריך, אתם יכולים כאן לבחור באופציה של תאריך, ואז לבחור כאן את הפורמט. כאמור, אנחנו בוחרים את האופציה הזו כללי. וזהו, כל מה שיש לנו לעשות זה ללחוץ על סיום. ושימו לב שאני לוחץ על סיום, מה קיבלתי? להחליף אותם. כן. עכשיו, בואו נסדר רק את העמודות בחזרה. ובואו נרחיב את כל העמודות כדי שזה יהיה בצורה מסודרת וברורה. כן, את כל כתובת הדואל, אני צריך אפילו להרחיב אותי בה. אוקיי, אז שימו לב שאנחנו כבר כמעט סיימנו. יש לנו עכשיו טבלה שמכילה את שם חבר הכנסת, את המפלגה שלו, כתובת המייל שלו, ואת הטלפון שלו בלשכה. סך הכל 120 שורות, יש כאן את כל חברי הכנסת. עכשיו אנחנו רוצים לעשות גם שם פרטי בנפרד, וגם שם משפחה בנפרד. אנחנו רוצים להפריד, כרגע זה נמצא אבוטבול משה ואדלשטיין יולי. אנחנו רוצים שיהיה את שם המשפחה בנפרד ואת שם הפרטי בנפרד, ואנחנו גם נרצה אחר כך להחליף, שקודם כל יהיה שם פרטי ואחר כך השם משפחה. אז קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להוסיף עמודה. נעשה, נוסף, ואנחנו צריכים להוסיף עמודה אחת נוספת. עכשיו תשימו לב מה קורה. אין לנו יותר פסיקים, ולכן המפריד שלנו הפעם יהיה רווח. יהיה רווח. רווח יהיה זה שיפריד בין השם הפרטי לשם המשפחה. אבל בשמות כמו אבו שחד סמי יש לנו בעיה, כי יש לנו למעשה שני רווחים. לכן במקרה הזה אין מנוס מפשוט להוסיף מקף, להפוך את הרווח למקף. כנ"ל בנימין זאב בגין, אותו דבר, בין בנימין, בין זאב לבנימין, אנחנו נוסיף רווח. כאן כבר יש לנו רווחים, בבין גביר אברהם ובין ארי מרב יש לנו רווחים. בואו נרד עוד ונחפש, הנה, גלית דיסטל ארביטיאן. כנ"ל, אנחנו נצטרך להוסיף רווח בין דיסטל לארביטיאן. דרי, אריה מאחלוף, שימו לב שפעם זה בשם הפרטי ופעם בשם המשפחה. דרי ואריה מאחלוף, כנ"ל, אנחנו נוסיף רווח. בואו נראה שלא פספסנו אף אחד. אורלי לוי אבוקסיס. אותו דבר, במקום הרווח, אנחנו נעשה מקף. בואו נמשיך, נראה אם יש לנו עוד מישהו שפספסנו. יצחק, זאב פינדרוס, כנ"ל, הפעם זה בשם הפרטי, בין יצחק לזאב, נוסיף רווח. בין משה יעל רון, שימו לב שזה כבר נמצא עם רווחים גם בין השם הפרטי וגם בין השם משפחה. רינאוי זועבי נמצא. יפעת שאשא ביטון, כמעט פספסנו את שרת החינוך שלנו. אז גן שאשא ביטון, אנחנו נעשה מקף, בואו נראה, אחרון. ממש השם האחרון, עידה תומה סולימן, בין תומה לסולימן, שמנו. נראה לי שעברנו על כל הרשימה, ועכשיו אנחנו יכולים לעשות לגבי השורה הזו, לגבי העמודה הזו, גם כן טקסט לעמודות. פתחנו עמודה נוספת, כך שיהיה לנו עכשיו בנפרד ועכשיו, כשנבחר טקסט לעמודות, בשלב אחד אנחנו נשאיר את האופציה מופרד, כי הפעם אנחנו מפרידים בין רווחים. כאן, בהבא, אנחנו לא נעשה לפי פסיק, אנחנו נעשה לפי רווח.
ויש לנו כאן בתצוגה המקדימה לוודא שאכן לא פספסנו אף שם. כן, מצוין. אז כל מה שיש לנו לעשות זה ללחוץ על הבא. כפי שאמרנו, אנחנו נוגעים, אנחנו משאירים את זה כאן כללי. ונשאר לנו רק ללחוץ על סיום. ושימו לב עכשיו מה קיבלנו. קיבלנו עמודה נפרדת. כאן אנחנו נקרא לה שם משפחה. וזה אנחנו נקרא שם פרטי. וזה נקרא מפלגה. כאן נקרא לעמודה הזו דואל. וכאן כמובן טלפון. כעת אנחנו רוצים לעשות החלפה בין השם הפרטי לשם המשפחה, כפי שדיברנו. אנחנו רוצים ששם הפרטי יהיה השדה הימני, העמודה הימנית ביותר. אז הנה, יש לנו כאן טבלה של שם פרטי, שם משפחה, מפלגה ודואל. יש לכם אפשרות לכל טבלה, כמובן, לעשות מיין וסנן. נעשה את זה על כל ארבעת העמודות עם אופציית סינון, ואז יש לנו גם אפשרות, והוא מסמן את הטבלה שתהיה לנו יותר ברורה. ואז יש לכם גם אפשרות, נגיד עכשיו, לבחור מפלגה מא' ות', שזה יופיע לפי הסדר, קודם כל לפי א', אז הליכוד היא המפלגה הראשונה, העבודה, ציונות הדתית, הרשימה המשותפת, יהדות התורה, כנ"ל. אפשר לעשות לפי שם הפרטי, גם כן לפי א' ות', זה לנו את אבי דיכטר ראשון, ואביגדור מעוז שני, ואביר קארה שלישי, וכדומה וכדומה. כך אפשר לשחק עם זה בצורה מאוד קלה ופשוטה. אז זה הכל. זה כל הרעיון של טקסט העמודות, כיצד ניתן לקחת את השורה הזו של הטקסט, להעביר אותה לאקסל, ואז למעשה ליצור עמודות, עמודות, עמודות. כמובן שגם את הטבלה הזו אנחנו יכולים כמו שהיא להעביר לוורד במקום מה שיש לנו כאן. אני מוחק את זה ומדביק. אז נקבל את הטבלה כמו שהיה לנו אותה לפני כן. כמובן שצריך לשחק עם הריסה. טבלה קצת רחבה יותר. אז הנה, יש לנו עכשיו אפשרות ממש לראות את זה בצורה הרבה הרבה יותר ברורה מאיך שזה היה קודם. אז זה הרעיון של טקסט לעמודות. תודה רבה לכם על הצפייה. ביי ביי.